הכירה כבר בחור עם לב מזהב שהבטיח שיתבע לה בוורוד את העבר. אחד ספר לה את הירוק מול הכתום של הנרות ששרפו לה עוד ערב. Una vez encontré algo en que creer y algo en que soñar. No pido que se cumplan todos mis sueños, solo pido que me dejen seguir soñando. Acompáñenme en este sueño que se transformará en una hermosa realidad. וזהו שאני תמים או שאני והצבעים, אבל כשאני איתה זה עושה לי נעים כמו לראות את פריז נוף בטורקיז. לא רוצים ללכת,